שלום לכולם, אני דוקטור יאסר עווד, מנהל המרכז לפיתוח מקצועי ורכז תוכנית מדידה והערכה בית ספרית במכללת סכנין להכשרת עובדי הוראה. כבר יותר מ4 שנים יש לנו קשר מיוחד, שותפות ושיתופי פעולה עם מרכז פסגה מג'ד אל-כרום, כמובן בהנהלתה של חנן. אני לא רוצה לדבר על התוצרים הייחודיים שיש לנו בקשר הזה, אני רוצה פשוט היום להתמקד בתוצר מאוד ייחודי שקשור בתוכנית מדידה והערכה בית ספרית בתואר שני אצלנו במכללה. כמובן בגלל שיתופי הפעולה ההדוקים והשותפות עם מרכז הפסגה, כל הזמן אנחנו פשוט בישיבות ובפגישות תכופות וגם בסיעור מוחין בכל מה שקשור ליוזמות חינוכיות וקידום בפיתוח מקצועי. בפגישות שלנו העליתי את הנושא של הפרקטיקום, ואז בעצם סיכמנו שאנחנו מקדמים את הנושא, המכללה מקדמת את הנושא ברמה התיאורטית, המדעית, וכמובן עקרונות היישום האפשריים של הפרקטיקום. מצד שני, המרכז הפסגה של מג'ד אל-כרום אמור לתרגם את היישום הזה הלכה למעשה, בעצם היותו מכיר את השטח, מכיר את עובדי הוראה, מכיר את בתי הספר, מכיר את המנהלים ואת המפקחים, וכמובן הוא יכול לעשות את כל הכישורים הנדרשים וגם לתכלל את כל הנושא. אחרי שהכנו ביחד את המסמך של העקרונות והתחלנו לשבת, עשינו 2 ישיבות אפילו יותר, עד שבעצם בנינו את המודל של הפרקטיקום. אני חושב שהמודל הזה אין לו אח ורע במדינה, ואני חושב שהוא מאוד ייחודי. כמובן המודל הזה הוא מודל אפילו יותר מווין-ווין. מצד אחד אנחנו מכניסים כוחות הוראה ומשאבים לתוך בתי הספר, שהם רכזי המדידה והערכה של העתיד, ומצד שני הסטודנטים שלנו רוכשים ניסיון ורואים הלכה למעשה ומקרוב ונחשפים לכל הנושא של הערכה והעבודה של רכז מדידה והערכה בתוך בתי הספר. אני חושב שאין יותר טוב ואין יותר יעיל ועשיר משיתוף פעולה ושותפות מסוג זה. תודה לכם.